התלבשו על השיח הזה חבורת שחלים של רפרף איזשהו, או ארדוף או שקד. פשוט חיסלו את השיח הזה עד תום. יש פה אחד באמצע מעשה. אפשר לראות פה המון המון קקי שלהם. פשוט חיסלו אותו ביומיים, שלושה. כנראה היו פה קודם ולא ראינו אותם, אבל בבת אחת כל העלים פשוט נעלמו. תהנו. מפייפים. די גדולים.